שלום לכולן. מאוד בולט במסכתות, גם במסכת בבא קמא שלמדנו, ובמסכת בבא מציעא שאנחנו נמצאות בה, ובכלל זה מאפיין את סדר נזיקין. למרות שאנחנו עסוקים כביכול בדיני מסחר שבין אדם לחברו, קניין, אמון, סחר חליפין, מה שווה מה, ומה קורה כשמאבדים וכולי וכולי, הגמרא מדי פעם אומרת לנו משפטים עקרוניים. זאת אומרת, אותו מסע ומתן אנושי שמתנהל בדיני קניין, כסף, אובדן, שמירה וכולי וכולי, הוא עומד על בסיס עקרוני מאוד מאוד גדול של אמון שיש לאדם באדם השני, ושכולם מקשיבים לחוק שעומד מעליהם. ומה קורה כאשר האדם לא מקבל על עצמו את החוק הזה? מה קורה כשהאדם שובר את הקוד המוסרי האנושי בין אחד לשני? החברה אז יכולה להגיע לכאוס. והגמרא אצלנו בבבא מציעא בדף מ"ז, בדף מ"ח, אנחנו נפגוש את זה גם יותר מאוחר, הרבה מאוד במדרשים ובפרשנות של ראשונים ואחרונים, גם על המקרא וגם על הגמרא, מתמקדים במשפט קטן שמופיע אצלנו בדף מ"ח, על האדם שאינו עומד בדיבורו. ואומרת לנו הגמרא, כאשר בני אדם שוברים את האמון שיש בינם לבין עצמם, אי אפשר לכונן חברה מסודרת, אנחנו ניכנס לכאוס. והדוגמאות לכאוס חברתי שיושב על שבירת אמון אנושית בין אדם לשני, אומרת הגמרא, זה מהגרועים ביותר שאנחנו מכירים בהיסטוריה, לפחות באזכורים התנכיים. אני משתפת את הדף ובואו נראה. אומרת הגמרא, בבא מציעא בדף מ"ח, מי שפרע מאנשי דור המבול ומאנשי דור הפלגה, ומאנשי סדום ועמורה וממצרים בים, הוא עתיד להיפרע ממי שאינו עומד בדיבורו. אז בואו נקשיב למילים המבהילות האלו, אפילו הייתי אומרת, כן? הקדוש ברוך הוא שהעניש את אנשי דור המבול ודור הפלגה ואנשי סדום ועמורה ואת המצרים, כן? כולם אנשים רעים וחטאים שקיבלו עונשים מידי שמיים. זה לא, הם לא נשפטו בבית המשפט, אלא הם נשפטו בידי שמיים, והעונש שלהם היה עונש ברמה בראשיתית, כן? עונש אלוקי גדול שצריך שינוי בסדרי עולם. הקדוש ברוך הוא ייפרע כך, כלומר הוא זה שיעניש, ולא בית משפט אנושי, אלא הוא זה שיעניש את מי שעומד, אינו עומד בדיבורו. ואנחנו מבינים מהאמירה החזקה הזאת, המטלטלת הזאת, שכאשר אדם לא עומד בדיבורו, יש כאן משבר לא רק בין אדם לאדם, אלא יש כאן משבר גם בין האדם לבין האלוקים שבצלמו הוא נברא. ודווקא דרך הדיבור, זה כמובן מחבר אותנו לכך שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדיבור. וכאשר אנחנו מדברים, זה מה שמייחד אותנו, הוא מסמל אותנו, הוא מבחין אותנו מבעלי החיים, כן? הדיבור שלנו מגיע מתוך הדעת שלנו, מתוך צלם האלוקים שבנו, כן? ולכן הדיבור שלנו צריך להיות מאוד מאוד זהיר. הבטחנו משהו, צריך לעמוד בו. אמרנו שנעשה משהו ועשינו משהו הפוך, זה נורא והיום, כן? אנחנו הרבה דברים דרך הפה והלשון, כמובן שקר, כמובן לשון הרע. מי שאינו עומד בדיברו, הקדוש ברוך הוא ייפרע ממנו. המדרש בבראשית רבה מרחיב ואומר, כי מלא הארץ חמס מפניהם, המשפט, הפסוק שנאמר על דור המבול, כן, הקדוש ברוך הוא שמתאר את זה לנוח, ושואל המדרש, איזה הוא חמס ואיזה שהוא גזל, כן, יש לנו גם חמס של דור המבול, יש לנו את הגזל של דור הפלגה, ואומר רבי חנין, החמס אינו שווה פרוטה, וגזל שווה פרוטה, כלומר, כשאתה חומס, אתה לוקח משהו שהוא שווה פרוטה, שזה גזל, אלא אתה לוקח משהו שהוא פחות מפרוטה, ולכן לא יכולים להאשים אותך בגזל. וכך היו אנשי המבול עושים. היה אחד מהם מוציא קופתו מלאה תורמוסים. כן, אדם מציע את מרכולתו בשוק. והיה זה בא ונוטל פחות משווה פרוטה, וזה בא ונוטל פחות משווה פרוטה, עד מקום שאינו יכול להוציאו ממנו בדין. כלומר, הוא רוצה למכור את הסחורה שלו כדי להרוויח את פרנסתו. ואנשים בשוק, כל אחד לוקח קצת, תואם קצת פחות מפרוטה, כדי שלא יוכלו להאשים אותם בגזל ואז אולי, ולדון אותם, כן? אלא פחות, והוא לא יכול לבוא בטענה למי שלקח רק ביס, או מי שלקח רק זית אחד מתוך הערימה, או רק אגוז אחד קטן מתוך הערימה. זה אומר רבי חנינא, זה חמס, שאנשים
לא חושבים על האחר, אלא חושבים על מה הם עושים, אבל גם עושים את זה בצורה, כן, מזעזעת של לפגוע בו מבלי להיות אשמים. אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם עשיתם שלא חשורה, אף אני אעשה עמכם שלא חשורה. אתם כך דנתם את האדם האחר, כן? ולא דן, לא, לא מדדתם את עצמכם על פי האמה הגבוהה של התנהלות בין אנושית במסחר, אני גם אעניש אתכם בצורה יוצאת דופן, נקרא לזה כך. המדרש בשמות רבה ממשיך ואומר, דבר אחר, מלך במשפט יעמיד ארץ. אלו ישראל שנאמר, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, כן? מי הוא אותו מלך שמעמיד במשפט את הארץ? זה, כלומר, שדואג שיהיה משפט בארץ, זה עם ישראל שהם ממלכת כהנים וגוי קדוש. ואיש תרומות יהרסנה, כן? אבל איש תרומות הוא הורס את הארץ. ועל זה אומר המדרש, איש תרומות יהרסנה, אלו דור המבול שלא היו עושים את הדין. ראה מכתיב בהם, חמור יתומים ינהגו, יתו אביוני מדרך. כלומר, אותו דור המבול, ראינו את השווי, מתחת לשווי פרוטה, אבל היו גם חומסים, חמור של יתום, שכל מה שיש לו זה את החמור שלו, כדי להעביר את הסחורה, או להסתובב ולמכור מרקותו, חמור יתומים ינהגו, יתו אביוני מדרך. כלומר, האנשים הכי חלשים בחברה, הם חומסים אותם, פוגעים בהם, לא עושים כפי הדין, לפחות בוודאי ובוודאי לא לפי הדין של לפנים משורת הדין, לפי הדין של החמלה האנושית שבין אדם לחברו, שמעבר למילה הכתובה יש לנו גם כמובן את הצורך ואת הרצון ואת הציפייה שנתנהג ממקומות יותר גבוהים בתוכנו. הרב בצלאל אשכנזי, שיטה מקובצת, בעל שיטה מקובצת מן המאה ה-16, אומר, מי שפרה מדור מבול שהיו מולאים חמאס ולא עומדים בדיבוריהם, ודור הפלגה נקת אפטר, אגב דור המבול, כן, גם דור הפלגה הגיע אחרי דור המבול והם לא היו יותר טובים מהם, וגם המצריים לא עמדו בדיבוריהם, שבכל שעה היו אומרים לשלח את ישראל וחזרו בהם, כן, הוא מצטט כאן את ראש, אז אומר, אומר, אומר השיטה מקובצת, ואיפה זה בא לידי ביטוי אצל המצרים? שהם שיחקו ברגשות של עם ישראל, שהם שיחקו בציפייה של עם ישראל שהנה אוטוטו הם משתחררים, והיו אומרים להם כן, ואז מתחרטים, ועוד פעם כן, ואז הם מתחרטים, הם לא עמדו בדיבורם, ולכן הקדוש ברוך הוא הביא עליהם עונש משמיים. השלה הקדוש, שני לוחות הברית, רבי ישעיהו הורוביץ, מפראג של המאה ה-16, מפני המאה ה-17, אומר, מצטט את הפסוק מזכריה, אמר זכריה הנביא, כה אמר השם, שבתי אל ציון ושכנתי בתוך ירושלים ונקראתי ירושלים עיר האמת. וקשה לי, מה עניין השם הזה שקראה עיר האמת ולא עיר הצדק או עיר המשפט וכיוצא? כן, אני לא אביאה כאן את התשובה, אבל השאלה שלו כל כך קשורה לנושא שלנו, כן? ירושלים, זה שצריך לעשות צדק זה נכון, אבל יש ציפייה לשלב הגבוה יותר, שעיר האמת, ובעיר האמת אנשים עומדים בדיבורם כמו שהקדוש ברוך הוא עומד בדיבורו, ואנחנו, האמון שיש לנו בקדוש ברוך הוא, שהוא יעמוד בדיבורו, זה מה שמאפשר לנו לחיות, גם בתקופות קשות מאוד, ואפורות מאוד. הרב סולובייצ'יק, באחד המאמרים היפהפיים שלו, פשוט לשון פיוטית, נהדרת, ורעיונות באמת מהעמוקים שיש, המאמר נקרא גאולת תפילה ותלמוד תורה בתוך הכרך של דברי הגות והערכה. ואומר הרב סולובייצ'יק, גאולה זהה כאמור עם התקשרות הדדית. אני עוצרת רגע כאן. אם צריך לסכם או לתאר את סדר נזיקין בבא קמא, בבא מציעא, בבא בתרא בשתי מילים, הייתי אומרת ההתקשרות ההדדית. איך אנחנו יוצרים חברה שבה יש התקשרות הדדית, שאנחנו מיטיבים האחד עם השני ולא פוגעים האחד את השני, וכשכן פגענו אנחנו מקבלים על עצמנו את הדין של הצדק של בית המשפט. אומר הרב סולובייצ'יק, זאת גאולה עם התגלותה של המילה, כלומר עם הופעתו של הדיבור. כן, הוא מתייחס כאן, רק ניתן את ההקשר, הרב סולובייצ'יק מתייחס למאמר של הזוהר שבגלות מצרים הדיבור של עם ישראל היה בגלות, הם לא מתוך עבדותם. לא יכלו להגות, לא יכלו לדבר, לא יכלו להוציא מילים.
ולכן משה בתחילתו היה מגמגם, ויחד עם משה ויחד עם עם ישראל אנחנו נגאלים, והדיבור שלנו נגאל, ואנחנו חוצים את ים סוף, ואומרים שירה גדולה, ופתאום הגמגום של משה גם נעלם, והשכינה, הקדוש ברוך הוא חוזר לדבר איתנו. אז אומר הרב סולובייצ'יק, עם התגלותה של מילה, כלומר עם הופעתה של הדיבור, יש גאולה. משעה שעם נוטש עולם אילם של עבדות, ובא בעולם של קול, של דיבור ושיר, הוא נהיה לעם נגאל, עם בן חורין. במילים אחרות, חיים אילמים זהים לשיעבוד. חיים שניחנו בדיבור או חיי חירות הם. היהדות, בניגוד לשתקנות המיסטית המשבחת סובלנות כלפי כאב, רוצה כי האדם יזעק בקול כנגד כאב כלשהו, כי יגיב בזעם כלפי כל אי צדק וחוסר הגינות. העלים היפהפיות האלו של הרב סולובייצ'יק, שקשורות למצרים, שקשורות לפסח, שקשורות לגאולת הדיבור, אני לוקחת אותם ואני משליחה אותם על הגמרא שלנו, שאומרת, מי שלא עומד בדיבורו, הקדוש ברוך הוא ייפרע ממנו. דווקא אנחנו, שחווינו את האילמות, את העבדות, את החוסר יכולת לסמוך, על מי ששיאבד אותנו, שיכול כל יום לשנות את דעתו וגם לדון אותנו שלא כהוגן, אנחנו חייבים לשים לב למילים שלנו שהם ביטוי לגאולה. ואסור לנו להוציא מילים שאנחנו לא מתכוונים בהם, מילים, בוודאי ובוודאי לא מילים שאין בהם צדק ויש בהם חוסר הגינות. ואנחנו רואים את הפסוקים המפורשים בספר שמות, בפרק ד', משה אומר, לא איש דברים אנוכי, כבד פה וכבד לשון אנוכי, והקדוש ברוך הוא אומר לו, ויאמר השם אליו, רגע, אני אקרא גם את הפסוק בפרק ו', אין בני ישראל לא שמעו אליי, ואיך ישמעני פרעה ואני אראה על שפתיים, החשש, החרדה של משה קשורה ביכולת לדבר, כן, אני לא יכול, ואז הקדוש ברוך הוא אומר, את המשפט החשוב, האלמותי הזה, שאנחנו אמורים, סליחה, לשמוע אותו מהדהד לנו גם דרך המסכת שלנו וסדר נזיקים בכלל. מי שם פה לאדם, או מי ישום אילם, או חירש, או פיקח, או עיוור, הלא אנוכי השם. ואתה לך, ואנוכי אהיה עם פיך ואוריתיך אשר תדבר. כאשר האדם מרגיש שהקדוש ברוך הוא אכן עם פינו, אנחנו נדבר ונעמוד בדיבורנו. ואם לא, אז כאשר האדם יש לו את האדישות כלפי הקדוש ברוך הוא, אז האדם יכול גם לשנות במילים שלו כלפי בני אדם אחרים, כי הוא לא מרגיש שהם משהו מיוחד. והרב קוק בשמועות הראייה אומר בלשונו היפה, בנקודת המפגש שבין ויהי אדם לנפש חיה, לבין הרוח ממלא לה, נעוצה השאלה הגדולה בדבר הביטוי והניסוח, שהם למעשה העתקים של המציאות, שיהיו נאמנים למקור. קושי יסודי זה הוא שהעסיק את משה שטען כבד פה וכבד לשון אנוכי. קשיי ההתבטאות של משה נבעו מהשגותיו העליונות, ומשלא נמצאה דרך הולמת לניסוחם נוצר הגמגול. ומתוך העין אני רוצה, מתוך הלב אני רוצה לשמוע את העין מתוך הדברים של הרב קוק. המפגש בין האדם לנפש חיה ובין הרוח ממלא לה. כן? יש לנו את היכולת, כן? לחשוב מחשבות גבוהות, כן? השגות עליונות כמו שהרב קוק אומר להם, ולמצוא את המילים, ולפעמים כשאנחנו לא מוצאים את המילים, אז אולי אנחנו מגמגמים, אולי זה לוקח זמן, עד שאנחנו מצליחים לבטא ולנסח, אבל מי שלוקח את המילים שלו בקלות, ומי שלא מבין שיכולת הדיבור של הרוח ממלא לה נועדה, כדי לבטא את ההשגות העליונות, או כדי לבטא את החיבור שבין אדם, בין אדם לרעהו, ולוקח את המילים ומזיל אותם, כן, יש לו זילות של הדיבור, לא מבין, כן, את גודל היכולת שלנו כבני אדם מדברים. ונסיים עם השפת אמת, הרבי מגור שאומר, זהו שנאמר, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. כל, כן, תחילה, מסיימות את התפילה, את שמע ישראל וברכותיה במילים גאל ישראל, ולפני שאנחנו מתחילות את תפילת העמידה, אנחנו אומרות את הפסוק הנפלא, אדוני שפתי תפתח, ופי יגיד תהילתך. לכן, אומר השפת אמת, צריכים לגדול גאולה לתפילה, כן, את סוף שמה ישראל, לתחילתה של תפילת העמידה, שעל ידי יציאת מצרים, נפתח פיין של ישראל, וכבאור בין גאולה לתפילה, כי זה תכלית הגאולה להיות פתיחת פיין של ישראל. ואם אנחנו פותחים את הפה שלנו, בלי לקחת על זה אחריות, בלי הרצון הפנימי לעמוד במילים שאנחנו אומרות,
שזה ניגוד לתכלית הגאולה, זה ניגוד למקום הגבוה שלנו שיכול, שמבין שאנחנו סומכים גאולה לתפילה, אז מי שיפרע חלילה מאותו אדם יהיה הקדוש ברוך הוא בעצמו.